אז שלום לכולם. כפי שאתם רואים, אני מטפל הרבה בילדים. בדרך כלל הילדים אינם באים לבד למרפאה. המבוגרים בדרך כלל באים לבד למרפאה. כאשר אני רואה זוג של מבוגרים שבאים אליי, אני מיד שואל, הוא לא שומע טוב? הוא נוחר? אז האישה עונה בדרך כלל מהר, דוקטור, איך אתה יודע? אז אני עונה שזה הניסיון. אז עכשיו אם בחדר יש מישהו שנוחר, או מישהי שבעלה נוחר, הוא לא לבד. לכן 25-40% של המבוגרים נוחים, ביניהם 10% יש להם גם דום נשימה בשינה. אז מדוע יש נחירות? מדוע יש דום נשימה? אז פה אתם רואים את הפנים בצד, אז הנחירות הן תוצאות של יצירות בדרכי הנשימה העליון. האוויר נכנס דרך האף, פה הוא נכנס בקושי וזה גורם לרעש, לנחירות. הדום נשימה הוא תוצאה של סגירה מוחלטת של דרכי הנשימה, האוויר לא יכול להיכנס ואז יש הפסקת נשימה חסימתית. היצירות היא תלויה במבנה הגרון שבדרך כלל מולד, אבל אצל אנשים עם עודף משקל, הנוכחות של שומן בקירות של הגרון גם גורמת ליצירות. אז יש נחירות, מתי לחשוד לדום נשימה? אז יש סימנים בשינה, בדרך כלל זה הבן זוג שמספר, הוא מתלונן על נחירות חזקות, הפסקות נשימה, ושהפונה צריך ללכת להתפנות לעתים קרובות. יש סימנים בערנות, אז בדרך כלל זה הפונה שמתלונן, הוא מתלונן על עייפות גדולה ורצון בלתי נשלט לישון, הוא מתלונן על כאבי ראש במיוחד בבוקר, מצבי רוח לא יציבים, ואצל גברים במיוחד על בעיות מיניות. עכשיו, יש השלכות לדום נשימה בשינה, במיוחד יש מספר יותר גבוה של התקפי לב, של אירועי מוח, ובגלל ההירדמות שאפשר להיות בזמן הנהיגה, יודעים שיש יותר תאונות דרכים. אז כדי לאבחן בוודאות הדום נשימה, עושים בדיקה במעבדת שינה, ומודדים את פקודי נשימה, וככה יכולים לא רק לראות שיש הפסקות נשימה, אבל למדוד את החומרה לפי המספר של הפסקות נשימה שיש בלילה. אז איך לאבחן את היצירות? איפה זה צר? אז אנחנו באף אוזן גרון, במרפאה, בודקים על ידי איזה מכשיר עם מצלמה, אנדוסקופ שנכנס בדרכי הנשימה ורואים במסך איפה נמצא היצירות. אבל אתם יודעים, אנחנו לא נוחים ביום, אנחנו לא עושים הפסקות נשימה חסימתיות ביום, זה למה בשערי צדק התחלנו לעשות בדיקת בהרדמה, כשהיינו רוצים לעשות את הבדיקה בשינה טבעית, אבל אי אפשר, הוא יתעורר. אז זה למה בנוכחות של מרדים, עם הצוות שאנחנו עובדים עם רופא ריאות, אנחנו בודקים את דרכי הנשימה, פה אתם תראו, לא רואים כל כך יצירות, לא חשוב איפה זה, אבל פה זה אחר, אז רואים את הגרון, זה פתוח, הוא בערנות כרגע, ולאט לאט אנחנו ניתן לו את החומר על ידי המרדים, שמרדים אותו ואתם תראו שזה יותר צר. אתם לא רואים רק שזה יותר צר, אתם רואים את הנחירות. הוויברציה זה הנחירות. עכשיו מגיעים לטיפול. אז אין טיפול קסם. הטיפול לא קל, ומה שאתם תראו באינטרנט זה לא תמיד
מה שנכון, אבל בסדר. בכל מקרה אנחנו ממליצים להתחיל אם יש, לרדת במשקל, אם יש עודף משקל. במקרה שיותר קלים, של נחירות בלבד, אז הטיפול, אני רוצה להגיד קודם כל שהוא לא חייב. קראנו את זה טיפול קוסמטי, אז אתם רואים שבשערי צדק אנחנו משתמשים בגלי רדיו, זה טיפול על ידי מחט שבהרדמה מקומית, מכניסים את המחט בחך, שזה המיקום בדרך כלל אחראי על הנחירות, אז זה שולח איזה גל בחך, ולאט לאט, זה לוקח כמה שבועות, החך, כמו אתם תראו, מתכווץ, אז זה בערך לוקח 20 דקות, זה בלי כאבים, ואתם רואים שאז האוויר שרוצים שייכנס, הוא נכנס יותר בקלות ויש פחות נחירות. למרות זאת, זה לא הצלחה 100%, אין בכל הטיפולים שלנו 100%, וכאשר הבן זוג מרוצה, זאת אומרת שיש עדיין נחירות, אבל זה פחות, אז קוראים את זה הצלחה, אז בערך 75% של האנשים מרוצים. עכשיו, במקרים ההפך, הרבה יותר קשים, אנחנו ממליצים מכשיר סיפאפ. אז אתם שמעתם אולי הרבה על המכשיר הזה, זה מכשיר שמזרים אוויר דרך המסכה שמולבשת על הפנים של הנוחר, ואתם רואים שבגלל האוויר הלחץ פותח את דרכי הנשימה למשך הלילה, ואפשר לישון ככה בלי נחירות. עכשיו, במקרים שלפי המעבדת שינה בעיקר ראינו שזה מצב יותר קל, אפשר להשתמש בהתקן דנטלי שמקדם את הלסת וגם מקדם את הלשון. פה אתם רואים הלשון שנופל, פה מקדם את זה, לא תמיד קל לישון עם זה, אבל זה אפשר לעזור, עוד פעם, לא ב100% של המקרים. אז יש הרבה סוגים של ניתוחים. אז אחד מהם שמאוד ידוע זה UPP, זה אולי מתאים למקרה שראינו באונדוסקופיה בשינה, שאפשר להוריד חלק מהחך, וככה זה פותח את דרכי הנשימה. פה זה עוד דוגמה, יש הרבה ניתוחים, לקחתי 2, אבל יש הרבה שאפשר, אם ראינו בבדיקה שזה כנראה הלשון שגורמת לחסימה, אפשר גם עם הגלי רדיו, כמו ראינו קודם, לצחוב מתחת הרירית ולכווץ את הלשון. כל הניתוחים, עוד פעם אני אומר, זה לא 100%. זה למה בשערי צדק החלטנו, ואנחנו אחד מהמרכזים הראשונים שעושים את זה, אנחנו החלטנו להשתמש בסטימולטור שאפשר להשתיל, זה לא פייסמקר שאתם רואים פה בחזה, זה הסטימולטור שעולה לאט לאט לגרון, לצוואר, הוא גורם גירוי של העצב של הגרון, העצב מחזק את השרירים שיש לנו בגרון, וכמו ביום, הוא פותח את דרכי הנשימה, ואנחנו נושמים רגיל בלילה. עכשיו לסיכום, אז אני רוצה להדגיש כמה נקודות. קודם כל, הנחירות בלבד לא חייב. בבחינת הפונה עצמו לא חייב לטפל. בחשד לדום נשימה, הבדיקה שצריך לעשות זה מעבדת שינה שאפשר יותר, היום עושים יותר גם בבית, אפשר, קשה לישון במעבדה. בדיקת דרכי הנשימה כדי למצוא את היצירות, הבדיקה הכי טובה כמו ראיתם שזה הבדיקה בהרדמה שהכי דומה לשינה טבעית. הטיפול הכי יעיל במיוחד במקרים קשים, זה המכשיר סיפאפ, אבל קשה להתמיד, ובערך 50% של אנשים אחרי שנה מפסיקים להשתמש, אם ישתמשו. ובסוף ראיתם, התקווה שלנו, זה הסטימולטור שאמור לפתוח הרבה
בעיות נשימתיות בלילה. תודה רבה.